מלהיות מטופל, אני רואה את המטופל כמטפל, ומלהיות מטפלת, אני רואה את עצמי כאיזשהו כלי טיפולי שבא לשרת עד שהבן אדם הזה בעצם יצמח או יראה שהוא בעצם ממילא כבר המטפל של עצמו. סליחה. קטע שלי הקטע של הבית ספר. סליחה. נקרא לעמוד ולספוג לחץ הבא מכל הכיוונים ועדיין להישאר בתוך מרכז שלנו. זאת אומרת, אם אינם דוחף אותי מהצד, ויכול להגביר את הלחץ חזק. וכל מה שאני עושה זה פשוט עוזר לי למצוא את המרכז שלי. אנחנו יושבים יחד. אנחנו גם יושבים יחד ורואים מטופלים יחד, או מוצגים מטופלים, אנחנו דנים עליהם יחד, אנחנו מלבנים חשיבה וקונספטים, והמודל, הכיוון שלו הוא לשלב גם פרקטיקה, ממש טיפולים, משולבים, בכל מיני אופנים. יכול להגיד שאני גאה להכריז בזאת על הקמת תוכנית הכשרה אצלנו למטפלים מוסמכים ברפואה סינית. מה אומר לנו הדברים האלה? ספלינצ'יק אפישנסי, אז אני אטפל בספלינצ'יק אפישנסי, קצת לחות חמה, אני אטפל בלחות חמה, אבל זה אומר לכם עוד משהו? אז המחמם העליון זה הקשר שלי בסביבה, המאצ'ו שלי, יענו איך אני תופס את עצמי מול החברה, איך הם רואים אותי, זה הבקרה, המתכת הזאת. אוקיי? המשפט הראשון שעלה לי זה לראות את הנולד. אוקיי? זה המקום של היכולת של האדם לראות דברים כמו שהם, לראות את האמת, לראות בצורה נקייה את החיים. אחד הדברים שאני מטפלת בהם הכי הרבה בקליניקה זה מה שקרה unexplained infertility. כל מיני בעיות של נשים בריאות, צעירות, חזקות, גינקולוגים לא מוצאים שום דבר בעיה שלהם, ואז אומרים, טוב, אז זה בטח נפשי, נפצק אותך בהורמונים. כל מיני סוגי טיפול ברפואה משלימה, שבנויים על קשר, שם נוצרים אותם יחסים שנוצרים עם הפסיכולוג. ופה זה התחום השני שאני חושב שזו סוגיה נורא קריטית. האם אתה כמטפל מבין את כללי המשחק, ואת המוקשים, ואת ההזדמנויות שהאזור הזה, הוא אזור היחסים, גם אזור היחסים הלא מודעים, שהאזור הזה מעלה. שיש לנו את כל הידע, אנחנו רק צריכים לחדד את הראייה שלנו ולא להפריד. כל הזמן תחשבו מאיפה זה בא, מה התהליך שמביא לזה, מה התהליך שמביא לזה. מה התהליך שכשאתם מתחילים להכין מערכים ובאים ללמוד וללמד, אז באמת יש לנו בראש שכל אחד ואחד מהתלמידים שלנו, הוא בעצם, הוא לא לומד רפואה סינית, הוא הופך להיות הרפואה הסינית.